אין בית ספר ללא הורים, כיוון שאין בית ספר ללא קהילה, והקהילה היא ההורים. אני רוצה להגיד לכם שלא אחת, הרבה פעמים כינסנו הורים, ואמרנו, לא פשוט, קשה, לא מצליחים בזה, לא מצליחים בזה, בואו נחשוב ביחד. אני הרגשתי באותו רגע שהם רק רואים אותנו הרבה יותר חזקים מחלשים. זימנו את האבא לתוך שיחה ביחד איתנו, ולאורך זמן, באמת בתוצרים הסופיים, גם הרווחנו את הקשר החזק בין ההורה לתלמידה, וגם הרווחנו את הסיפור הלימודי שלה.